אנחנו במשחק שני, גם כאן 3, כאן פרון, משחק כדורגל, כאן מובילה, אנחנו מתחילים במשחק, אנחנו מתחילים, התחלנו נושא גרים, הכדור להיכנס, אוי! לראות פתח לו את הכדור, מתקרב לשער אורי, את הכדור, ננסה לשמוע את הכדור, מתקדם לעבר השער, עצירה טובה שלהם, הכדור מנהלים עם הכדור, תופס את הכדור, נעלים מגדי 3, בית הספר מעלה, בחולון, ונראה, נגיד את הכדור, להתקרב, ונראה מה יקרה, אם נעלים הכדור, בועט בחוזקה לעבר השער, זה הטובה שלנו, אנחנו רואים כאן גם את לירוי, בואו נראה מה קורה, נראה שיש כאן איזושהי הבנה, אנחנו רואים פה משחק הוגן, עושים פה ניסיון של בנייה במספריים, צפר, שניים, גורי, ונראה, הנה לירוי כאן מנסה לשמור, כאן אנחנו רואים אותו עם הכובע מעל הראש, המגרש מלא, מעולים הקרובים, ואוהדים, ומערצים, אנחנו רואים בינתיים מנסים להתפצל לקבוצות, יש כאן איזה מקומית מהמשחק החלה לבינתיים, וכאן שחקן מוביל בקבוצה, מותח, טוב, נראה שאנחנו נתראה בין השחקנים בבית, מאוד מעניין כאן.